האמת שהסטוג'ה זה התחיל בעצם מסטיקר. את הסטודיו פתחנו אני וסגי אשין ב-2010, כך שאנחנו נמצאים היום כבר 5 שנים על המפה ובעצם מייצרים מרחב לימודי של מסדנאות חד-יומיות, שבאות ונותנות טעימה מתחום מסוים, אם זה בהדפסת רשת ואם זה בחיתוכי לינולאום, כריכת ספרים, בצביעת בדים, המון המון סדנאות שנותנות טעימה מתחומים שונים ונותנות גם כלים פרקטיים לאחר מכן להמשיך וליצור באופן עצמאי גם בבית או בכל סטודיו אחר שאפשר לעבוד בו. ועד לקורסים מקצועיים בדפוס רשת שמתמחים או בעולם הדפסת הטקסטיל, שמנחה את זה משה, ובעצם כל הכלים בתחום הדפוס שיוצר צריך כשהוא בא במגע עם טקסטיל, אז הקורס הזה נותן לו כלים שונים ומברשות שונות שאיתם הוא יכול אחר כך ליצור ולייצר משהו משלו, לצאת מאיזושהי השראה, מאיזשהו עולם צבעוני שמעניין אותו, בסוף לעבודת הדפס שלמה. אני חושב שהסדנה הזאת היא בעצם יכולה לענות להמון צרכים, אם זה למעצבים שרוצים להרחיב את הידע שלהם ולהיכנס לאיזה מרחב חדש, הדפס על טקסטיל ואפשרויות שבתוכו, כן, אופנה, בית, מוצרים למיניהם, וגם לאנשים שאתה יודע, מגלים ורוצים כאילו ללמוד עוד איזה תחום יצירתי חדש. הקורס בעצם נבנה באופן הדרגתי. אנחנו מתחילים בידע כללי מהחלק הראשוני שלה בשחר ההיסטוריה עד לרגע הזה שאנחנו בעצם עובדים עם רשת ומייצרים בד. הקורס המקביל הוא קורס להדפסת רשת על נייר ועל חומרים, כששם אנחנו מדברים על כל הנייר והמוצרים שנמצאים תחתיו, עץ, קנבס וכל סוגי הרגים שונים שאפשר ליצור עליהם גם עבודות אומנות. כשהקורס הזה באמת נכנס לרזולוציות מאוד מאוד גבוהות בדפוס רשת, בהתמחות על נייר, על האפשרויות של בעצם לקחת איזשהו דימוי ואיך לפרק ולהרכיב אותו מחדש בהדפסה, ששם אנחנו נותנים דגש על סוגי הצבעים השונים שניתן לעבוד איתם, עבודה במספר שכבות בשביל לייצר עבודת הדפס שהיא שלמה, ובכלל מה כל המדיום הזה מגלם כשמדברים בנישה של עבודה עם נייר. בסופו של דבר, כשבן אדם רואה בפעם הראשונה הדפסת רשת, לא, אתם ראיתם את זה היום, אז זה קסם, זו אותה קריאת התפעלות של וואו, כאילו, איך זה קרה, וזה היה הכי פשוט בעולם.